בכל תוכנית, אני ואשתי ורד נגיש לכם פינת ייעוץ בנושא זוגיות ונושאים נוספים. שלום ורד, איך עבר עליך היום? היה לי יום מצוין. ניקיתי, בישלתי, טיילתי, בזבזתי. את מבזבזת, זה בטוח. ורד היא בשלנית מעולה, אבל אני לא רוצה להכביר במילים. בואי נתחיל בפינת הייעוץ שלנו. כיוון שזאת תוכנית ראשונה, היום בפינת הייעוץ שלנו נדבר על התחלות. תומר מכפר סבא שואל, אני ביישן ורציתי לדעת איך מתחילים עם בחורה, והאם הגבר צריך לעשות את הצעד הראשון. שלום תומר. קודם כל, לדעתי הגבר צריך להתחיל עם בחורה, ולא להפך. תספר לו שהתחלת איתי. יום שישי, אתה יודע, יושבים בחוף הים, אני ישבתי בהרצליה, ואתה יודע, בחורות יפות, גברים, חתיכים, ואני יושב בפוזה של כדורגלן, קריירה מפוארת, כסף, כל מה שצריך בחור צעיר, ופתאום עוברת לידי איזו בחורה יפה, מטולטלת, בלונדינית, וכמו שאמרתי לך, עזבתי לרגע את הקטע של הביישנות, ושאלתי אותה אם קראתי לה פשוט, סליחה, את יכולה לבוא אליי, אני בכלל לא ידעתי שהוא אלון מזרחי. אני הייתי בטוח שהיא יודעת מי אני. בכל זאת כדורגלן מפורסם, והפקדתי הרבה שערים, והייתי בפורמה, והייתי גם רגיל לקבל דברים בקלות, ופתאום זה הולך לי קשה. אני כמובן לא רציתי לצאת, אבל בסוף יצאנו. לקחתי הכל בקלות, אבל עשיתי לו חיים מאוד מאוד קשים. הייתי מבריזה לו, מבטלת, זה חיים קשים נעשה לי. כל מיני ביטולים למיניהם. אלון לא הרפה. אבל כמו שאמרתי לך, מה שבא בקלות הולך בקלות, וזה למעשה מה שמשך אותי. גם כשהיא בחורה מבית טוב, לא הולכת עם כל אחד, כמו כל הבחורות לצערי של היום, וגם הקושי שהייתי רגיל לקבל מהר ובקלות. פתאום אני צריך להתאמץ לדברים. למשל, המתנה הראשונה שאלון הביא לי, זה היה משהו מאוד מאוד מיוחד. למחרת היום שיצאנו, אפילו עוד לא הכרנו 24 שעות, הוא קנה לי שרשרת זהב עם המספר 11. איפה היא? לא עלייך? היא לא עלייך. המספר שלו בכדורגל איך שכחתי, וטבעת. אז אמרתי לעצמי, מה הוא נסה לקנות אותי בכסף? זה עוד יותר הרחיק אותי. הנה אני אתן לך טיפ לחיים. חשוב להתאמץ. זה יותר שווה ויותר מביא סיפוק. בסוף יגיע כן, ואז יש לך סיפוק שהצלחת, אבל אז מגיע החלק הקשה ביותר, זה לחיות ביחד. תבין, לכל אחד יש עליות ומורדות, לכל זוג. צריך לדעת להתגבר על זה. ככה נשארים ביחד, אין מריבות. יש ריבים, יש ויכוחים, וזה טוב. אם אין לך ריבים, זה לא הגיוני. ואני אמרתי לי שאין מריבות. יש כמו שהיא אומרת, יש מריבות. אנחנו יודעים להתגבר על זה, זה מה שחשוב. לדוגמה, אנחנו אף פעם לא נפרדנו. נכון, וזה מראה שאני הצלחתי בגדול. הצלחתי לא רק במישור המקצועי, לשמחתי גם בבית. הרווחתי אישה מצוינת, יש לי ילדים יפים, יש לי אמא ואבא נפלאים, וגם בשלנית מעולה. אני אוהבת את זה. תומר, מקווה שעזרתי לך.